סרטון נסיעה באופניים איתך. אז אני עכשיו לא בנס-ציונה, איפה שאני גר בעצם. עכשיו אני בתל אביב עם החברים שלי. אני צריך ללכת! אני טיפה ממהר. טוב, אז אנחנו פה נוסעים. עכשיו אני לא עם האופניים שלי. מי שיודע יודע, מי שלא יודע לא יודע. יש לי, אני בכלל BMX. אנחנו לא נוסעים עם אופני שטח, אבל זה לא שעכשיו אנחנו נוסעים עם שטח. אנחנו נוסעים פה על רגיל, על יבש. קודם כל אני מבקש תשימו לייק, סאב, פעמון, כל החרטות האלה, כי אם אנחנו נגיע ל-50 מנויים, שנשאר לנו לא עוד הרבה בכלל, עוד 6, אז אני אתחיל לעשות לכם לייבים על אופנועים, על מה שאתם תבחרו בתגובות. אז אם אתם תשימו עכשיו עוקב, אם אתם תשימו עוקב ונגיע ל-50, תרשמו לי בתגובות איזה לייבים אתם רוצים לעשות, איזה סרטונים אתם רוצים שנעשה לכם, ונעשה לכם. וחשוב לי להגיד, אני בסרטונים שלי שאני עושה, אני לא מכריח אחד אומר שים לי ככה וככה, שים לי עוקב, שים לי משהו. אתה רוצה? תשים. לא רוצה, אל תשים לכם. עכשיו חברים שלי אלה שהאופניים שלהם רודפים אחריי. אתה בורח מהם. איך אומרים? שימו סאב בלייק. חבר'ה, החלטתי לחזור לסרטון. אוקיי? הם פה רודפים אחריי. עייפתי. עשיתי הפסקה. אוקיי חבר'ה, בינתיים אחד רודף אחריי קורקינט. אחד עומד מחכה שאני אבוא לתת על הגל ולהעיף אותי. אז אני ברחתי לכיוון השני והם צועקים לי אם אתם שומעים. ליאם, יאללה, לא נעים, יאללה. מה אומר אח שלי יקר?